אם אתם רוצים להראות ככה, היום אני אראה לכם בדיוק מה אני אוכל ביום כדי להגיע למצב הזה. ובנוסף אני אענה בסרטון הזה לכמה שאלות שחוזרות על עצמן כל הזמן. אז בזמן שאני אכין את ארוחת הבוקר שלי, שזאת ארוחה מדהימה ואנחנו נעבור עליה, מתי יודעים שסיימתי עם החיתוב והגיע הזמן למסה? זאת שאלה ששואלים אותי ממש הרבה ובדרך כלל אני מתעלם ממנה כי זו שאלה ממש מפגרת. אז התשובה לשאלה היא מאוד פשוטה. אתם בעצמכם אמורים לדעת את זה. זה אומר שאם עשיתם תהליך חיתוב והגעתם למשקל יעד שאתם רוצים ואתם מבסוטים ממנו, או תקופה מסוימת בחיים, שבקיץ נגיד אתם רוצים להיות חטובים ובחורף אתם רוצים לעשות מסה, זה מה שהחליט. ממש הרקתי על האוכל של עצמי עכשיו. אתם מחליטים בעצמכם, ואין איזה משקל יעד מסוים. כמו שאתם רואים, עוד מעט נגמר לי החזה עוף במהלך היום, אז אנחנו נכין בהמשך. יש לי בכל ארוחה חזה עוף. אז ארוחת הבוקר שלנו, ארוחה ראשונה אחרי רובי בוקר של 45 דקות. כל יום יש לנו פה 100 גרם של אורז, 150 גרם חזה עוף, ואני מוסיף 3 ביצים פה למחוות היפה. טוב, יש לנו פה עוד שאלה ממש מעניינת, איך מגיעים לכשל? אז הגדרה לכשל זה אומר שבאימון אנחנו לא נצליח לעשות אפילו עוד חזרה אחת בשום תרגיל. דרך כלל אני נותן למתאמנים שלי טווח חזרות מסוים, שבטווח חזרות הזה אני רוצה שהם יגיעו לכשל. מה זה אומר? שאם יש לי תרגיל מסוים, כפיפת מרפק נגיד, יש לי טווח חזרות בין 10-12, שב-10-12 אני צריך להגיע לכשל. זה אומר שב-9 כבר מאוד קשה לי, ב-10 אני אפילו עושה חצי חזרה, זה ה-10 שלי, וככה תפרתי 10 חזרות, נשארתי בטווח חזרות, והגעתי לכשל. כשל שווה, השריר לא מסוגל לעבוד יותר בכלל. מפה ארוחת בוקר goes down, ונתראה בהמשך. ערכים של הארוחה הזאת יהיו לכם כאן על המסך. איך הגעתי לעשות את זה? אבל שימו לב, מי שחד ושם לב שיש פה גם חמת בוטנים. חמת בוטנים בארוחה הזאת עוברת קדימה ואני לוקח אותה לארוחה אחרת, כי אפשר להזיז מוצרים מהתפריט, מהבוקר לערב או לצהריים. איך שאנחנו רוצים, זה לא משנה מתי אנחנו נאכל את הארוחות שלנו. סופר חשוב, אז החמת בוטנים שהייתה רשומה שם עוברת לארוחה הבאה, ואנחנו ניפגש בארוחה הבאה. אז השאלה הבאה זה איך מאמן יודע כמה קלוריות להביא למתאמן. עכשיו זאת שאלה ממש טובה, כי באמת הרבה אנשים לא יודעים איך עושים את זה. אני אסביר לכם גם על התוספי תזונה שאני לוקח כאן. אז קודם כל בואו נענה על השאלה. מאוד פשוט, אנחנו עושים מיסוי ותהייה. קודם כל זה לא משהו שאפשר לעשות אותו בפעם אחת ולהגיד אוקיי, זה התפריט שלך, בהצלחה, לך איתו. חשוב שיהיה מאוד את הליווי הזה, וזה מה שאני עושה. הליווי הוא בעצם מראה שהתפריט ההתחלתי שאני נותן הוא לא התפריט שיהיה כל הזמן. אני צריך לדעת גובה, משקל, גיל. לפי זה בונים איזשהו תפריט מסוים, רואים איך זה הולך עליו, איך זה מתנהל, האם הוא יורד במשקל, האם זה מסתדר לו, האם הוא רעב. יש הרבה דברים שצריך לבדוק בתהליך הזה, ואי אפשר לעשות שגר ושכח. הרבה מאמנים עושים שגר ושכח, או אנשים שמורידים תפריטים מגוגל בחינם ודברים כאלה, וכל מיני קיצורי דרך למיניהם. זה אף פעם לא יכול לעבוד, אתה צריך לשנות את זה תוך כדי. עכשיו אנחנו ניקח את הפילס שלנו למהלך היום. יש לי פה אומגה 3, מגנזיום וויטמין D. פה יש לי ויטמין C, מים, עוד דבר סופר חשוב שאני משתמש במהלך היום. 2 ליטר שאותם אני מסיים כל היום, לא משנה מה, אני מסיים את 2 ליטר האלה. טוב, אז לפני הארוחה השלישית, זה הרגע ביום שאני יושב ועונה למתאמנים שלי. בוא נענה להם על כל שאלה. ביום ראשון יש לנו תמיד עדכונים עם כל מתאמן ששולח לי עדכונים שלו, איך היה לו השבוע, איך התנהל התפריט, כל הדברים האלה. כמובן שחבר'ה, כל מי שמגיע מהיוטיוב וכותב שהוא הגיע מהיוטיוב, אני נותן לו הנחה משמעותית על התוכנית ליווי שלי, שבה אני עוזר לאנשים באמת להגיע לחיתוב בצורה הכי טובה שיש, וכל אחד עם התפריט שלו וכל אחד עם המעקב שלו. בגלל זה אני יושב עכשיו על כל המתאמנים ועונה לכולם, וכמובן אני גם עונה לכם תוך כדי על עוד שאלות. יש לנו פה שאלה ממש ממש מוזרה, האם אתה לוקח סטרואידים? אז התשובה היא חד משמעית לא, אני לא לוקח סטרואידים, ואני באמת גורם לאנשים לחשוב שבצורה טבעית אפשר להגיע לתוצאות באמת מאוד מאוד יפות. אני 12 שנים באימונים, 5 שנים כבר אני מתחרה, ו5 שנים אני גם מאמן אנשים אחרים. אנשים פה הגיעו לתוצאות מטורפות. טוב, מפה אנחנו עוברים להכנה של החזות עם השפית הגדולה ביותר בעולם, ענבל, שהיא מכינה את החזה עוף בתכלס בקופסאות, ואני שם אותם בתוך הצלחת. אני משתמשת בחזה עוף טחון, זה הכי קל, טעים. טוב, טחון לתוך הווק, אש גבוהה, ומלא מלא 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 תבלינים, וזה הלייף האק הכי טוב שיש. ככה יש לכם מיל פרפ בפעם אחת, מכינים חזה עוף לכל השבוע, ואז פשוט שמים את זה בקופסאות. אפשר לשים תבלינים חופשי, כי תבלינים זה בלי קלוריות בכלל. אז בזמן שאינבל מכינה לנו עוד חזה עוף, יש לנו מספיק חזה עוף לארוחה הזאת, 150 גרם של חזה עוף עם עוד קצת קישו ו-100 גרם אורז. ארוחה שנייה. וכמובן, כמו שקריס במסטד אומר, קטשופ is life. מוסיף קטשופ שהוא ללא תוספת סוכר ומלח. הקטשופ הזה הוא הרבה פחות קלוריות ואני יכול להוסיף אותו כמה שאני רוצה לארוחה. תוך כדי הארוחה הזאת אני גם אענה על שאלה שהיא סופר חשובה ששואלים אותי עליה הרבה. בורגול בתור פחמימה למשל, במקום לאכול אורז או תפוח אדמה. אוקיי, אז בורגול קודם כל יש לו ערכים ממש ממש טובים ביחס לכמות שלו, זה אומר שאנחנו יכולים לאכול יותר ממנו ולהיות דלים בקלוריות, וזה יכול לעזור לנו ממש ממש בחיתוב. וביחס לכמות קלוריות הנפח שלו גבוה יחסית. אני בוחר באורז כי אני מאוד אוהב אורז. בנוסף לזה שהוא פחמימה סופר איכותית וסופר טובה, גם אפשר לאכול ממנו הרבה, וזה יכול לעזור לנו בחיתוב, כי אנחנו בסופו של דבר רוצים להיות שבעים ולא רעבים בחיתוב שלנו.
אז הארוחה הבאה היא גם חזה עוף ואורז, הפעם אותו דבר בדיוק, 100 גרם אורז, 150 גרם חזה עוף. ולמה בעצם אני אוכל חזה עוף ואורז כמעט כל הזמן, 3 פעמים ביום יש לי את אותה ארוחה? 1. כי אני מאוד מאוד אוהב חזה עוף. 2. זה גורם לי להרגיש ממש טוב, אני מרגיש שזה עוזר לי להשתפר בתהליך שלי של החיטוב. הרבה אנשים מפחדים ולא אוהבים לאכול חזה עוף ואומרים לעצמם, מה, אני צריך לאכול חזה עוף ואורז כל היום כדי להיות חטוב? תשובה היא חד משמעית לא. יש הרבה תחליפים לחזה עוף והרבה דברים אחרים שאפשר להכניס בתפריט במקום חזה עוף. אני באמת פשוט ממש ממש אוהב חזה עוף וממש ממש אוהב אורז, וביחד זה השילוב המושלם לדעתי. זה עוזר לי להרגיש טוב, זה מקדם אותי למטרות שלי, אז למה שאני לא אעשה את זה? אבל יש פה פאנץ', כל פעם אני משתמש בתבלין אחר, פוטבסקו עם 0 קלוריות שאותו אני מכניס לארוחה אחת, קטשופ כמו שראיתם בארוחה השנייה, וגם לפעמים אני מכניס סויה. שימו לב, סויה, רוטב סויה ללא גלוטן, כל פעם החזה עוף משתנה, גם הטעם שלו משתנה, התחושה, הקלוריות והסובה שרים אותו דבר. זה הדברים הכי חשובים לי בארוחה ובגלל זה אני מוסיף אותם. אז ארוחה שלישית, יוצאים לדרך ואחרי זה אנחנו יוצאים לאימון. אז כן, הייתה פה איזושהי טעות קלה, כי הייתי בטוח שיש לי בארוחה השלישית 100 גרם אורז, אבל לא, הוספתי אורז 200 גרם אורז עם green beans שרשום לי כל הזמן, ואתם בטח שואלים את עצמכם, מה זה green beans? שעועית ירוקה, כנראה. אבל את השעועית ירוקה אפשר להחליף או במלפפון אחד שלם, או בזוקיני. איזשהו ירק ירוק כלשהו שכן מגדיל את הנפח של הארוחה. עכשיו יש רק את החזה עוף כמובן, פה לאימון. לפני שאנחנו מתחילים את האימון, יש לי אימון גב היום, אני אראה לכם את האימון שלי גם, כמובן. נוצר לנו על עוד שאלה שקפצה, שתקפוץ בלינג, פה על אינבל. מה הפאקינג טאבו בריצה? אני אמרתי פעם אחת בסטורי שלי שריצה זה אינטנסיבי מדי, ואני לא משתמש בדבר הזה בכלל, ואני לא רץ בכלל, רק אירובי של הליכה. ומאז אנשים שואלים אותי כל הזמן, מה הקטע, מה לא טוב ריצה? הדבר היחיד שאני רוצה להגיד על זה, זה בגלל שההתאוששות שלנו לא מספיק טובה בשביל לעשות אימון רגליים אחרי ריצה, או אימון רגליים באותו יום של ריצה. אבל אם אני עושה הליכה, זה לא אינטנסיבי מספיק, זה לא יותר מדי אינטנסיבי על הברכיים, זה לא יותר מדי אינטנסיבי על הגב, וזה לא יותר מדי אינטנסיבי לכל המערכות שלנו בגוף. לכן, אני לא אומר שזה טבו, מי שאוהב לרוץ, שירוץ, מי שלא אוהב לרוץ ורוצה לעשות אירובי בשביל לשרוף קלוריות וכן להגדיל את ההוצאה האנרגטית היומית שלו, הייתי ממליץ דווקא על הליכה שהוא לא אינטנסיבי בכלל. טוב, זכנו פה בשייקר המדהים הזה של אלפא, את השייק המיוחד. שמתי פה גרם אחד של מלח. כן, מלח. קריאטין, אני מכניס אותו פה, 5 גרם ביום, ביום של אימון, ביום בלי אימון, אין קריאטין. וחומצות אמינו, חומצות אמינו שנותנות לי טעם למשקה, והוא טעים והוא נחמד והוא בטעם ווטרמלון. פה מתחילים באימון, let's go. טוב, אז בין הסטים אני נותן פה מנוחה די ארוכה בתרגיל הזה, כי תרגיל מורכב, ואני רוצה לענות על עוד שאלה שאלו אותי, איך מורידים צדדים? אוקיי, עכשיו זו שאלה סופר קלה, ואני הולך לענות עליה בפשטות, בדיוק כמו שעושים גירעון קלורי, ואתם בחיטוב, התחלתם את החיטוב שלכם, ואתם רואים שאתם מורידים במשקל ואתם בקצב טוב. בסופו של דבר הצדדים ירדו, חברים, אין מה לדאוג עם זה. בסופו של דבר לא יהיו לכם צדדים, רק תהיו סבלניים, זה הדבר הכי חשוב שאני יכול להגיד לכם, סבלנות מורידה צדדים. אם לא עשה אירובי, האם עדיין יש דרך לרדת במשקל מהר? אז קודם כל התשובה שלי היא לא, אין לך למה לרדת במשקל מהר. אם אתה יורד מהר במשקל יש פה בעיה, אתה לא תוכל גם לשבר על מסת שריר, ולא עושים את זה מהר, זה דבר ראשון. דבר שני, כן, אירובי יעזור לך להוריד במשקל, חד משמעית, כי אם אתה אוכל ואתה בגירעון קלורי ואתה רוצה להגדיל את הגירעון קלורי שלך, תוסיף אירובי לאימון שלך. את השעה עכשיו בדיוק 10 בלילה סגרו עלינו את המכון, וזה הזמן, באמת, מכל היום הזה, לאכול את הארוחה הכי מטורפת והכי מגניבה והכי מושלמת לחיטוב, שהיא ממש עכשיו מתמכנת לה באזור השפית אינבל, ובקרוב היא תוגש לי ישירות לידיים, כי אינבל היא האחת. אז לפני שמגיעה הארוחה הכי מדהימה פה ביום, עוד שאלה. יש לי לפעמים תחושת רעב עצומה בחיטוב. יתרונות אם אני רוצה להחזיק את החיטוב ליותר זמן. אוקיי, קודם כל, כל הכבוד לזה שאתה אומר שאתה רוצה להחזיק את החיטוב ליותר זמן, כי זאת מטרת עילית של חיטוב, אנחנו רוצים להיות כמה שיותר זמן בתפריט שהוא נוח לנו. אז קודם כל, אני משלב את זה עם השאלה הבאה גם, למה רצוי לשלב כל יום מתוק? בדיוק שתי השאלות האלה משתלבות לזה שאתם רוצים את החיטוב יהיה למשך תקופה ארוכה. אנחנו רוצים גם להכניס דברים שאנחנו כן אוהבים, וזה למה רצוי להכניס מתוק, אבל בכמויות קטנות כל יום. תחשבו על זה, אם הייתם אוכלים שוקולד כל יום, הייתם רוצים אחרי זה ליפול על כל המקרר ולאכול את כל החפיסה? לא, הייתם מסתפקים במספיק שתי קוביות שוקולד ביום, זה בעצם מגיע לכמות קלוריות ממש קטנה, אתם יכולים להכניס בתפריט שלכם. אז זאת המטרה העיקרית של חיטוב, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות בחיטוב הזה, וזה מה שאני מקווה מאוד אתם גם עושים, ואם לא, תעקבו אחריי באינסטגרם, ניתן שם מלא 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 טיפים שיכולים לעזור לכם בחיטוב שלכם, באמת. אוקיי, שימו לב למתכון המטורף הזה של הגלידה הזאת, שעולה כמובן לעמוד שלי. כל שבוע עולה באינסטגרם שלי שתי מתכונים בשבוע, שהם דלי קלוריות ומפוצצים בחלבון, וזה בדיוק מה שאני צריך עכשיו בשביל לתת את זה בראש, את כל הדבר הזה, לתחרות ולחיטוב שלי, שגם אתם יכולים לעשות דרך אגב. תעקבו גם באינסטגרם, וכמובן, שמי שהגיע עד לפה בסרטון, זה הזמן לתת לייק לסרטון, בבקשה, וסאב לערוץ, ונפגש בארוחה הבאה. טוב, ארוחה האחרונה שלנו להיום, בשעה 12 בלילה, כי מאוד מאוד מאוחר, יש לנו פה 150 גרם דג אמנון, שהולך להיות עם אורז, וכל הערכים של הארוחה הזאת יהיו ממש פה, כל הערכים של היום הזה יהיו ממש פה. תודה רבה שצפיתם, אוהב את כולכם, להתראות.